טוב, שלום לכולכם, אנחנו ברוך השם היום ראש חודש כסלו, שנת תשע"ט, והמפגש השני עם חברי וידידי מאיר וקנין. הפגישה הראשונה למעשה יחסית הייתה הצלחה טובה, ברוך השם, הרבה צפיות. כנראה שהגישה הזאת מאוד מעניינת. ואנחנו נמשיך בעזרת השם, והיום פרשת תולדות, אז אני מתחיל ואתה נכנס בעובי הקורה, ואני מלווה אותך. פרשת תולדות, אז כמובן אנחנו נדבר היום על הנקודה הכי לא מובנת בפרשה הזאת. למה יצחק מתעקש לברך את עשיו? הרי אנחנו לא ילדים קטנים ואי אפשר לעבוד עלינו ולומר שיצחק לא ידע, הוא היה איש תם, אפשר לרמות אותו. נו, נפסיק עם הביזיונות האלה. הוא היה צדיק עליון שאי אפשר לשער, אי אפשר לתאר, בעל רוח הקודש שרואה מסוף העולם ועד סופו. והוא לא ראה את... בוודאי שהוא ידע, הוא ידע, אבל רש"י בעצמו אומר, למה הוא התעקש? כי יצחק הולך לפי מידת הדין, זאת אומרת, לפי חוקי הטבע כביכול. כיוון שמצד הטבע הוא יצא ראשון, למרות שיעקב נקרא בכור לקדוש ברוך הוא, אבל זה מצד העולם הרוחני, עולם הפנימי, עולם הנסתר. ויעקב לא הולך לפי השיטה הזאת. הוא מאמין שכל דבר שקיים בעולם הזה הוא גם רצונו יתברר, ואם השם אפשר שהוא יצא ראשון, אז משמע שיש בזה משמעות, והוא צריך לקבל את הברכות. כי מי שהוא בכור מקבל את הברכות. אז בואו נשאל את השאלה, מאיר. אז למה כשהוא רצה למעשה לחלוק את המציאות מצד אחד עשיו, שהוא לכאורה מי שהיה צריך להיות היורש, ויעקב, מה תפקידו של יעקב? נגיד שעשיו היה מצליח. נגיד, אם עשיו היה מצליח, אז מה היה תפקידו של יעקב? או עכשיו להפך, תענה גם לשאלה הזאת. עשיו לא הצליח, אז מה תפקידו של יעקב? נכון. אז מה? נכון. אולי אנחנו נדבר בשאלה המרכזית הזו, גם בצד הלאומי שלה וגם בצד הפרטי. אבל אני רוצה, ברשותך, להתחיל עם לפני זה. לפני זה אנחנו רואים שנושא מאוד, אני חושב מאוד מאוד שחוזר על עצמו בבראשית, שהאימהות היו עקרות. האימהות היו עקרות. נכון. שרה הייתה עקרה. מה הקשר? נכון, שרה, רבקה. ורבקה הייתה עקרה, ורחל, לאחר מכן תהיה עקרה. לאה לא הייתה עקרה, זה מעניין מאוד, לא ניכנס לזה עכשיו. לא, זה רש"י אומר, הוא פתר את רחמה בגלל שהיא הייתה למעשה מצב לא פשוט, אז סוג של פיוס. דווקא מהפסוק אנחנו מבינים שהיא הייתה אמורה להיות גם היא עקרה, אבל השם פתר את רחמה כיוון שהיא הייתה במצב של עצבות ושנאה וכו'. נכון, אני רוצה פה להביא איזשהו מהלך של הרב אשכנזי מניטו בנושא הזה, שברור לי שזה בא מהסוד. הוא היה אומר הרבה מאוד פעמים, כשהוא היה אומר זה מהסוד, אבל הרבה מאוד פעמים לא היה אומר, אבל מרגישים, כן? גם מתורת החסידות הרבה מאוד, כן? הרבה מאוד. ומה זה הכרה? בעצם הקדוש ברוך הוא מחכה מתחילת ההיסטוריה, מאדם הראשון, כן? הוא מחכה שתיווצר הזהות המרכזית, כן? שתשפיע ותהיה הבכור של האנושות. ותתקן את העולם. כן, ותתקן את העולם. אני לא רוצה עכשיו להגיד ישראל, כי עדיין לא היה ישראל, אבל אנחנו יודעים בדיעבד שזה ישראל, ואני רוצה לפתוח מלחמה ולסגור אותה מהר, שצריך להבין, לקרוא את התורה פסוק פסוק. אנחנו יודעים מה היה בסוף, ואנחנו כבר מושפעים ממה שהיה בסוף, בהבנת ההתחלה. זה לא טוב, זה לא לימוד תורה. זה ממש לא לימוד תורה. אנחנו הולכים פסוק פסוק. ואז אנחנו רואים דבר מעניין, שבסופו של דבר אנחנו רואים שהעקרות הזו, אם אפשר להסביר אותה, זה לא רק ביולוגי. זה חוסר אפשרות עדיין או בשלות
בשלות להגיע, ללדת, להוליד את בן אמיתי, הבן האמיתי. לשון בונה, אל תקרא בונה. בנאיר אלא בונאייר. כן. אנחנו רואים, כדי לחזק את מה שאתה אומר, לגבי כל ההולדות שהיו, כן, לגבי כל ההולדות שהיו כאילו בסוף פרשת נוח, בסוף פרשת בראשית, סליחה, כתוב ויוליד, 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 ולגבי נוח כתוב ויוליד בן. נכון. בן מלשון, בדיוק מה שאתה אומר, נכון. כי יש הבדל בין להוליד בריות, כן. ובין להוליד בן, נכון. בונה העולם, נכון. עולם חסד ייבנה. נכון. אז אתה אומר שהקדוש ברוך הוא עצר את מי שהיה ראוי להיות הרחם של הבונים, כן. אז הוא עצר את ההולדה עד שהדברים יתבשלו. נכון, זאת אומרת שהאימהות, ולא צריך, זה לא סקנדל להגיד את זה, האבות והאימהות עדיין, לפני האבות והאימהות, לא הצליחו עדיין להביא את הזהות להוליד את הבן, הנכונה, הזהות הנכונה. בוא נגיד את המילה, הזהות הישראלית, נסביר למה הזהות הישראלית היא הנכונה. הרי היה לי מה שאתה אומר, ישמעאל, שיצא מאגר, אבל גם מאברהם. נכון, ובתוך החוסר, עדיין החוסר בשלות הזו, שלא הצליחו להוליד את הזהות, נקרא לזה המשיחית, שיציל לתקן את העולם, בתוך זה גרם למאבק בין אחים וחצי אחים. ואז אנחנו רואים שלדוגמה, מתחילת התורה, קין והבל. הרב דיבר על למה שתיים. אני עכשיו מנסה לחבר בין העקרות, הדואליות, המאבק, ומזה היציאה של הזהות הנכונה. והיא חייבת להיות שתיים. אתה אומר שכל עוד שלא, כאילו, ביפה, הזהות האמיתית היא סוד האחדות. כן. כל עוד שאין זהות אמיתית שיודעת לחבר בין הקצוות, כן. סוד תפארת, כן. אז ממילא כל פעם יוצאים שניים. נכון. וחולקים אחד עם השני. נכון, ואז, אנחנו קוראים לזה המתחרים, ואז יש לך קין והבל, ואם אנחנו רואים בקין והבל, עקרונית, כן? קין צריך להיות איש המעשה, הבל הכהן, איש האמונה. איש הרוחני, זה לא הצליח. קין הרג את הבל, לא באשמת קין תמיד. למה? לא, בוודאי שלא, כי אין אחדות. אין אחדות. והרי היה שאין אחדות, כי הם יעשו שניים. נכון, אנחנו עוברים לאברהם ולוט, כתוב כאחים אנחנו. התורה אומרת שאברהם ולוט היו אחים אנחנו, לא ביולוגית, כן? היה בן של אחיו הרן, אבל היו אחים ניסו להיות אחים מבחינה רוחנית. לא הצליח. השקפתית. לוט הלך לסדום והפך את החסד לאוברדרפט של חסד. לקיצוניות. קיצוניות של חסד, שזה נותן סדום ועמורה. כן, הוא מוכן להקריב את הבנות שלו על מזבח הכנסת אורחים. נכון, אנחנו מגיעים... קיצוניות, משוגע. אנחנו הולכים עכשיו, מגיעים לאחרי אברהם ולוט, ליצחק וישמעאל, כנ"ל. יצחק וישמעאל, בגלל ששרה הייתה, פה אני נוגע בנקודה, בגלל ששרה הייתה עקרה, ונבין את המילה עקר, זאת אומרת, חוסר אפשרות להצליח בפרויקט שאתה צריך להצליח בו. עקרות בפעילות. לא, ודאי זה גם ביולוגי. ברור. אבל אנחנו יודעים שיש גם בתורת החסידות קשר עמוק, ענק בין גוף ונפש. כל מה שלמטה מושרש בעניינים סודיים בעולמות העליונים. נכון, אז גוף ונפש אם איש עקרה, אז יכול להיות גם איש עקר שלא מצליח. ואז אנחנו רואים מה יוצא מזה יצחק וישמעאל. ואחר כך אנחנו מגיעים לסיטואציה שלנו, שזה פה פרובלמטיקה מורכבת מכל הצדדים. אחד, רבקה עקרה, אז כמו שאנחנו מנסים לומר, וגם יצחק. גם יצחק לא מצליחים להביא את פרויקט התולדות. יש אברהם, עכשיו יצחק, עכשיו צריך להוליד דמות נוספת, שאנחנו נגדיר אותה, מה תפקידה. שהיא תהיה הסיכום של אברהם ויצחק. ואז אנחנו רואים שבסופו של דבר, העקרות הזו היא מעניינת, כי הצליחו להתגבר עליה, אבל הולידו, וזה פעם ראשונה, חוץ מקין והבל, לדעתי יש קשר, שפה נולדים... הקשר הוא ברור, מובא בתורת הסוד שעשו היה גלגול של קין, כן. ויעקב גלגול של הבל. נכון. זאת הסיבה שיצאו מאותם הורים. נכון. כמו בפעם הראשונה. אני אסביר אחר כך לפי דעתי את הנושא הזה של גלגול של הבל, אבל אם כבר אנחנו נסביר אותו אחר כך כשנגיע לזהות ישראל, אני רק אפתח את המלחאה, זה מעניין.
כי הבל נתן לקין להרוג אותו, ויקום. נתן לקין להרוג אותו, הבל ניצח אותו, הפיל אותו, אמר לו אחר כך בבקשה, תן לי, נו, אתם רחמנים, אתם נותנים לנו טרנינגים בכלא למחבלים, ואתם נותנים לנו ביטוח לאומי, נו, אתם לישראל, רחמנים בין הרחמנים, ואחר כך עושים לנו עוד פיצוצים, כנ"ל מה שקרה עם קין והבל, וקין הרג את הבל, כי הבל לא נתן לו לקום מהניצחון שלו, של הבל עצמו. אבל יעקב לא נתן את זה לקרות. כשהיה צריך לברוח, ברח מלבן. אבל אני סוגר את המלחאה. מה שקורה, שפעם ראשונה שנולדים תאומים מאותו אבא ואותו אמא, לא כמו אברהם ויצחק, שישמעאל נולד מהגר, נכון. ולוט עם אברהם נולד מהרן. מעניין מאוד, פה נולדים מאבא ואמא. אותו מקור, אותו חינוך, עשיו ויעקב. אותה קדושה, כי זה באותו זמן. אם השתנו, השתנו הדברים, לפעמים יש ילד שונה מהשני, בגלל שההורים לא היו באותו מצב רוחני נפשי, אבל כאן זה תאומים. זה תאומים, שנולדו מיצחק אבינו. אז הם יונקים ממש מאותו מקור. אותו דבר, ופה זה מעניין להבין, ומפה אחרי ההקדמה הזאת, ולכי שונים. כן, שונים לגמרי. וההקדמה הזאת אנחנו יכולים להיכנס, בעצם אפשר להתחיל מההתחלה של הפרשה, והתרוצצו הבנים בקרבה. alors, והתרוצצו הבנים בקרבה, זאת אומרת שרבקה הרגישה איזושהי תנועה בבטנה, צריך להבין את זה. מה, היה להם, כמו נדי, אולטרסון. מה, היא הלכה לרופא? היא הלכה דווקא לשם ועבר, לא רופא, היא הלכה לראש ישיבה. רופא רוחני. אז מה זה והתרוצצו בנים בקרבה? לא הלכה לבדוק בבטן. ברורה, בלי אולטרסון, ברורה קודש, מה הולך לקרות. ואז כתוב שמה והתרוצצו בנים בקרבה, לאחר מכן כתוב שאומרים לה, החכמים אומרים, בבית מדרש של שם ועבר, 2 גויים בבטנך, ו2 לאומים ממעייך ייפרדו. ולאום מלאום ימס. ורב יעבוד צעיר. עכשיו אני רוצה לומר כזה דבר, ולהביא את רש"י. רש"י פה פנומנלי, כרגיל. רש"י אומר ממעייך ייפרדו, זה לרשעו וזה לתומו. שהוא ידע רשעו תומו. זה נהיה רשע וזה יהיה צדיק. א', שאלה קשה לרש"י, איפה אתה רואה עכשיו צדיק ורשע? שלא יביאו לי את המדרשים כשרבקה הייתה עוברת ליד בתי עבודה זרה, עשיו רוצה לצאת. כשיעקב עוברת ליד בית מדרש לצאת. זה דרש של חכמים שהוא רוצה להגיד הפוך ממה שאנחנו חושבים. הפוך לגמרי. אבל לפני שנגיד מה הוא רוצה לומר המדרש הזה, מה זה ממעייך ייפרדו? זה לרשעו וזה לתומו. מה, יש מכתוב? אין בתורה מכתוב. אדרבה, הכל בידי שם מחוץ מיראת שמיים. חוץ מיראת שמיים. אז למה אתה שואל את השאלה, אז איך אפשר כבר לכפות על עשיו, להיות רשע? עשיו שהוא יהיה רשע. אגב, וזה גם למעשה גם אותו מדרש שרמזת עליו, כשהייתה עוברת ליד בית עבודה זרה, הוא היה רוצה לצאת, אז זה סותר את כל תורת הבחירה החופשית. מה זה? ולא רק זה, תארו לעצמכם שמדביקים לילד לפני שהוא נולד, אז ברור גם שאחרי שיוולד יהיה... לא. מסכן. אז איך אתה מבין כאן? זה קשה, זה לא דרך התורה, זה לא יכול להיות. אז מה, אז איך צריכים להבין? אני רוצה להביא עוד פעם פירוש של הרב אשכנזי פה. זה מעניין. כתוב זה לרשעו, לא כתוב רשע. כתוב זה לתומו, זה לא כתוב תם. מה זה אומר? זה אומר כזה דבר. בסופו של דבר... כל אחד יש לו תפקיד. כל אחד יש לו תפקיד. זה לתקן את הרשעים. יפה. וזה לתקן את התמימים. נכון. פה אני רוצה להביא דווקא בדרך החסידות. המשנה אומרת בפרקי אבות, ועז כאן אומר. אחר כך אומרת, עז פנים לגיהינום, ובושת פנים לגן עדן. תחליט. אתה אמרת לי בהתחלה, עז פנים, תהיה עז פנים. אחר כך אתה אומר לי שעז פנים גיהינום, ובושת פנים גן עדן. בעצם צריך להבין את הדבר הזה. העזות דקדושה, נכון. ועזות דתומה. בדיוק. זה הסוד של מידת טובה, מידה רעה. מי אומר את זה? בחסידות. אבל... כן, בליקוטי מוהר"ם, הוא מדבר הרבה על זה. נכון. על זה לעומת זה. זה לעומת זה. אז עכשיו... המידה שמצילה אותך, היא גם המידה שיכולה להוריד אותך לגיהינום. נכון, אז בוא נתקדם, ואז נחזור לזה. התורה אומרת אחר כך, ויהי עשיו איש שדה.
ויעקב איש תם יושב אוהלים. מעניין דרך אגב שאחד מהפרשנים, הספורנו, רבי עובדיה הספורנו מאיטליה, אומר, יושב אוהלים מקנה. יושב מקנה, היה רועה צאן, לא כתוב, הספורנו לא מביא תורה. לא מביא תורה. כן, אבל בדרך כלל, כאילו בהיסטוריה התנ"כית כביכול, כל רועה צאן הוא יותר איש רוחני. נכון. הבל, משה רבנו, דוד המלך, לפני שהוא נבחר. כאילו זאת הייתה המקצוע של מי שרוצה לברוח מהמציאות, אז הוא עולה על איזה הר, מתבודד כל היום, ושומר מרחוק על הצאן, וככה הוא חופשי לעבוד את השם. נכון, זה נכון. אבל איש שדה, איש אוהלים, ובעצם אנחנו מתקדמים עוד שלב. עשיו היה בשדה. אפרופו, שדה זה בתורה, כן? וגם בפיוט שאנחנו אומרים, של האריזל, כן. ביום שישי בערב, שדה תפוחים. כן, חקל תפוחים. וגם יצחק בא מן השדה, כשהוא נפגש עם... אז השדה זה חיובי? ברור. אז מה אנחנו מדביקים לעשיו? בגלל שהוא איש שדה, חוזרים ויתרוצצו, שאז, בגלל ההגדרה של שדה, זאת אומרת שהוא הולך לבתי עבודה זרה. אז למה הוא רצה לצאת? כדי לעבוד עבודה זרה? לא. ודאי שלא, כדי לתקן את עובדי עבודה זרה. נכון. או, יותר נכון, נתנו לו את האפשרות, אם אתה רוצה, אתה מקומך להיות איפה רשעים ועבודה זרה. נכון, זאת אומרת... אבל אתה תבחר, נכון. אתה רוצה לעבוד כמו הם, או אתה רוצה לתקן אותם, אבל מקומך שם. נכון, זאת אומרת בעצם... ופה אנחנו נשליך על החיים של היום בלאומי וגם... לא, אז תירצה את המילה לרשעו, הכוונה לתפקידו, נכון. לעסוק עם הרשעים. זאת אומרת, יותר מזה הייתי אומר, זאת אומרת ככה, עשיו הוא הבכור. הוא הבכור. גם הוא נקרא בפרשה, רבקה, קוראת לו בנה הגדול. הבכור, עד חטא העגל, היה הכהן. היה כהן. תפקיד הבכור היה לעבוד את עבודת השם בשביל המשפחה. אני רוצה להדגיש, כאילו רק לחזק את מה שאתה אומר. יש עבודת השם, יש עבודת השם. זאת אומרת, רש"י מדגיש דווקא בפרשה הזאת שעבודת הבכור קורבנות. כן. מה זאת אומרת קורבנות? לתקן את החומר. נכון. לתקן את הבשר. נכון. יש עבודת השם אחרת, ללמוד תורה, ללמד, להתפלל, עבודה רוחנית יותר. הרי עבודת הכהן היא לא עבודת השם, כאילו איך שמבינים אותה לפי תורת החסידות העליונה, דבקות, התבודדות, הסתלקות למעלה, לא. העבודת הכהן היא עבודה כביכול של עשיו, מה שמוטל עליו מלכתחילה. אתה יורד לתור העולם של הרשעים, ותתקן לי את הבשר, תתקן לי את החומר, סוד הקורבן. נכון. וזה מה שאתה אומר בעצם, איש שדה, הבכור, זאת אומרת תפקיד עשיו היה לפי ראות יצחק, אבינו, בוא נכניס עוד גורם שלישי, שלב שלישי, ולכן הוא רצה לברך רק את עשיו, ולא את יעקב. כי הוא צריך כוח הרבה יותר מיעקב. ברור, הוא הבכור. אבל גם העבודה שלו הרבה יותר מסוכנת. הוא נמצא עם הרשעים. הרבה יותר קשה. ולכן, בסופו של דבר, הואיל ועשיו הוא הבכור, אז הוא צריך להכניס את הרוחניות במשפחה. הוא הדגם. הוא המודל, הבכור הוא אחראי, ולכן דרך אגב יש הרבה מאוד טעויות שהורים עושים עם בכור, כי זה גם, זה כוח עצום הבכור, גם מול הוריו, הוא כוח עצום, הם לא יודעים איך להתמודד עם בכור. הוא מקבל גם את הכוח הפיזי, כמו שכתוב, ראובן ראשית הוני, אומר רש"י ראשית כוחי. למה? כיוון שהוא צריך להתמודד עם הרע, הוא צריך להיות חזק מבחינה פיזית. חזק מאוד פיזית ונפשית, זה הייחוד. ואז, הוא בחר להיות איש שדה, זאת אומרת שיצחק רצה שעשיו בהיותו... יהיה מתקן את העולם. כן, אבל בהיותו בכור, ובהיותו המודל הרוחני דרך הבכורה, יתקן את השדה. זאת אומרת שעשיו ייקח את... איש שדה, איש נעמי. איש שדה בעל, הוא למעשה, הוא שולט על השדה, איש שדה שולט על השדה. שולט על השדה, אבל שהוא צריך לבוא מצד הבכורה שלו. נכון. יעקב, לעומתו. אבל מה הייתה תפקידו של יעקב, אם כן? אז אם כן. אם אתה אומר שלתומו,
זה הולך לתקן את הרשעים, זה הולך לתקן את התמימים. אז זה יפה, הוא הולך לתקן את החטא של אבל. אני רוצה לחזור, אני אחזור לרש"י שאני אסיים עם יעקב. תם יותר מדי, תתקן את התמימים, שלא יהיו תמימים וטיפשים גם. נכון, אני אחזור לרש"י הזה שאני אסיים את המהלך השלם עם יעקב, מול עשיו. יעקב בחר להיות איש תם, רש"י אומר, לא בקיא בכל אלה. יושב אוהלים, בוא ניקח את המדרשים שיושב אוהלים, לומד תורה. בוא ניקח את האופציה הזאת של המדרשים, יש אופציות אחרות, בוא ניקח את האופציה הזאת. זה אומר שיעקב בהיותו השני, לא הבכור. שלא יגיד, ודרך אגב זה יעשה לנו ויכוח ענק עם הנצרות, כי הם אומרים, גזלתם, אנחנו הבכורים. לא אתם, כתוב. עשיו הוא אדום, הנצרות באה מאדום. כתוב, אנחנו הבכורים, מה אתם משמעתם בכור? הוא מכר את הבכורה. מכר את הבכורה, הם לא מקבלים את זה. אז הוא מכר גם את הברכות. שילמנו על זה הרבה בהיסטוריה. זה מסוכן. אבל יעקב היה יושב, איש תם יושב באוהלים, זאת אומרת שבסופו של דבר יעקב, שהיה השני, והיה אמור הוא לטפל בחומר, בגלל שהוא לא הבכור, עכשיו יעקב... לא בחומר, ברוחניות, מנותקת מן החומר. נכון. לא להכניס, לא, כי... מובא בספרים שיש עבודה שנקראת מלמעלה למטה, נכון. ועבודה שנקראת מלמטה למעלה. כן. זאת אומרת, למרות שיש כמה פירושים, אבל לפי מה שאני רוצה לומר, העבודה מלמעלה למטה היא להוריד את הרוחניות לתור הגשמיות. נכון, זה יעקב. זאת עבודה, לא, זאת עבודה של עשיו, לתקן את החומר. נכון, אבל מה שאני רוצה לומר פה, שהיה... והעבודה שהיא מלמטה למעלה היא איך... שהאדם שנמצא למטה יכול לעלות ולדבוק בהקדוש ברוך הוא. נכון, אבל פה מה שאני רוצה לומר שהחיים מורכבים מאוד. אני מנסה... אפשר להבין גם בדיוק ההפך. אפשר להבין ההפך, אבל מה שאני רוצה לומר שהיה פה היפוך תפקידים עם החלטה רצונית של יעקב ועשיו. זאת אומרת, עשיו הבכור, אמר, אם הוא הבכור, אז הוא צריך לטפל בצד הרוחני. יעקב השני, אם הוא השני, צריך לטפל בצד הגשמי. אלא מה, ופה אני חוזר לישרו ותומו. שעשיו, בהיותו הבכור, הוא היה צריך להכניס את הצד הרוחני בגשמי. נכון. אבל מה? פה אני חוזר לרש"י. הלך לרשעו. זאת אומרת, הוא בחר... להיות רשע כמו כולם. בתפקיד שלו, להכניס רוחני בגשמי, להיות רשע. יכל לא להיות. זה לרשעו. זאת אומרת, לפי אופיו התפקודי. כאילו שאצלו הרוחניות לא הצליח. היא כלי להצדיק את הגשמיות שלו. כן. אז כאילו זה התכלית. זה התכלית. במקום לקדש את החומר, הוא ניצל את הרוחניות, זה בדיוק מה שרש"י אומר, הוא דומה לחזיר, פושט את טלפיו ואומר, נו, אני בסדר. הוא תמיד מצדיק את עצמו, הוא מכסה את הרוע, את הרשעות. נכון. מצד החומר. נכון, ובעצם זה לתומו אז ליעקב, זאת אומרת, שיעקב אבינו הצליח את התפקידו שהוא לקח על עצמו באופן רצוני, לאחר התערבות רבקה ושכנועים. אבל לא טיפש. לא. הוא יודע הוא יודע איך להתמודד עם הרמאי והרשע, והוא הוכיח שהתמימות שלו היא תמימות מתוקנת, לא התמימות של אבל. נכון. שקין אמר לו בוא תפסיק נעשה שלום, והוא דקר לו בגב. לא תמימות כזו, עובדה שהוא כמו מה שאנחנו רואים היום. כאילו כאן בארץ, התמימות הזאת הישראלית, שטוב, בסדר גמור. אבל יעקב היה תם, אבל הוא טיפש. אבל יושב אוהלים, זאת אומרת, הוא לקח את הצד החומרי, והכניס בו רוחניות. וזה הכי קשה. אבל איך זה קרה? בואו נראה איך זה קרה. נסכם, עשיו השדה, יעקב רוחני, עם נפשית. עכשיו, זאת אומרת, ופה אני חוזר למשנה, ועז כנמר, זאת אומרת, עז פנים לגיהינם זה עשיו. עשיו היה לו כוחות. הוא היה יכול להיות מי שמשמר את העוז לקדושה. קדש את הגיהינם. כן. מה זה הגיהינם? זה העולם הזה המורכב. ברור. ויעקב יכל, הוא היה ילד טוב ירושלים, איך אומרים. לקדש בית כנסת, לא ביג דיל. לא ביג דיל. לקדש ישיבה, להיות צדיק בישיבה צריך להיות. זה פרובלמטי לא להיות. זה לא ביג דיל. אלא מה? אתה יכול להיות גם לרשעו וגם לתומו, גם פה. אפשר להיות צדיק, כאילו, צדיק עם רשעות. ואפשר להיות איש רוחני עם רשעות, ואפשר להיות איש שדה עם צדקות.
מה, אנחנו לא רואים את זה? אפשר להיות איש רוחני, פילוסוף גדול, חושב גדול, עם הרצאות ענקיות על מוסר, ובחיים הפרטיים מושחתים. אנחנו לא יודעים את זה? אצל הגויים זה לא קיים? ברור. זה קיים אצל הפילוסופים. ואפשר להיות גם איש שדה, לא לדעת שום גמרא, ושום תוספות, ושום זוהר, ולהיות צדיק בסידור העולם. במדע, מבחינת היושר, היושר, במסחר. יש כאלה? יש כאלה, אנחנו רואים. מה? אין כאלה? יש כאלה. שהוא בור ועם הארץ, מדופלם. אין לו מושג. למרות שמצד האמת, אם הוא לא יודע את ההלכות, גם במשא ומתן, נכון. הוא יעשה טעויות, אבל נכון. טעויות לפי תומו. לפי תומו. כן, לא מצד הרשעות והמידות הרעות שלו. זה מה שאתה רוצה לומר. נכון. הוא לא יעשה דבר במזיד, שאני יודע שזה עוול ואני עושה אותו. נכון. עכשיו באה רבקה, יצחק רוצה לברך את עשיו, ולתת לו את הברכה הגשמית דווקא. להגיד לו, הואיל ואתה בכור, תקדש את החומר. תבנה לי, בוא נגיד את המילים. תהיה גוי גדול. כל מה שאמרנו עד עכשיו, מאיר, זה מה שאמור להיות. אמור להיות. אבל אני חוזר על מה שרמזנו קודם, עצם זה שהם יצאו, כאילו, שני ילדים ולא אחד. כן. אז כבר מלכתחילה אתה רואה שזה לא יצליח, כי הרי אתה בעצמך אמרת שעצם ההולדה הזאת, שהיא מחולקת בין לבין, קין והבל, ישמעאל ויצחק, עשיו ויעקב, זה מראה שלמעשה הם לא יצליחו לאחד. אבל פה יש הבדל. פה יש הבדל עצום. עשיו לא הצליח. פה יש הבדל עצום. כי ההתנגדות היא מבחוץ ליצחק. היא לא מאותה אימא. הוא בן השפחה. אנחנו בן הגבירה, בן הבוסית. נכון. אבל פה המאבק... אבל אף מכן, עצם מה שיצאו למעשה... שני אנשים כל כך שונים ולא הסתדרו. נכון. זה מראה שבמקור עצמו כבר לא היה באמת ייחוד אמיתי. זאת אומרת שפה... זה מה שאמרת, שעוד לא הצלחנו לאחד את הקצוות. ואני אגיד מה שאתה אומר עוד יותר חריף. זאת אומרת ככה, שהואיל וזה מאותו אבא ואותה אמא, ההתנגדות ליעקב, אני עוד פעם מציינים, שההתנגדות ליעקב היא בגלל שעשיו רצה להיות רשע בשדה. בסוף הוא בחר להיות. הוא בחר. ויבז את הבכורה. בוא נגיד ככה, כתוב ויבז את הבכורה. המטרה של יצחק זה להוציא סוף סוף את אותה זהות ביחד עשיו ויעקב. עשיו יטפל במדע, בבניית הגשרים, בטכנולוגיה, פיתוח העולם המסחרי, ויעקב יכניס לו תוכן בזה. זה מה שרצה יצחק. זה מה שרצה יצחק. כן. אגב... אבל תראה, בבריאת האדם, נכון שהגוף בא מהחומר, מהעפר, והנשמה כאילו כביכול, ויפר באפיו יוצאת מהקדוש ברוך הוא בעצמו. אבל סוף כל סוף התאחדו להיות אחד. מציאות אחת. זה מה שיצחק רצה. אבל כאן אי אפשר, שני גופים. יפה. אז מלכתחילה אתה רואה שזה לא יצליח. כל עוד שיש שני גופים אתה לא יכול לאחד. אז פה אני רוצה... וזה מה שיקרה סוף כל סוף עם יעקב. יעקב יתחיל להצליח לאחד. מצד אחד יהיה לו את הידיים של עשיו, אבל הוא שומר על הכל כל יעקב. נכון, אבל פה צריך להבין מה שאומרים כאן. זה עובדה. יצחק חשב לאחד, אבל זה לא הצליח. זה הצליח, אנחנו נסביר למה. למה רבקה מתערבת. אבל צריך להבין, יש דואליות. התורה בנויה משתיים. לכן היא מתחילה מבית, שתיים. להצליח שניים. הקדוש ברוך הוא יכל לעשות אחד, הוא לא רוצה. זה שהקדוש ברוך הוא הביא עשיו ויעקב, הוא רוצה שהעבודות האלה, קידוש החומר, וכאילו, בניית החומר וקידושו, רוחניות החומר על ידי יעקב בתוך עשיו, יהיה שניים. אם לא יבונה אחד. מצד התהליך, אתה צודק, מצד התהליך, אני מסכים איתך ב100%. אי אפשר להגיע להשם אחד ושמו אחד, בלי שנעבור את כל התהליך הזה של המחלוקות בין שמיים וארץ, שמאי והילל, קורח ומשה וכו' וכו'. אבל התכלית הוא לאחד, שלא יישארו שניים. ודאי, ודאי. לאחד את שניהם לאחד, לדוגמה, דוד המלך, כן, הוא סמל הרוחניות הטהורה ביותר, התהילים, הוא גם סמל המנהיג, הפוליטי, הלוחם, הכל. הכל.
נכון. אז בתור בן אדם אחד. נכון. זאת אומרת שהתכלית הוא לאחד נכון. בתוך כל אחד ואחד, נכון. גם את הצד הפיזי וגם את הצד הרוחני. אני אומר או לאחד, בוודאי בכל אחד ואחד גוף ונפש גשמי ורוחני, וזה קשה מאוד. אלא שבסופו של דבר, בוא נאמר, אם היה מצליח עם עשיו ויעקב, אם עשיו היה מתחיל להיות צדיק בעולם הזה, ויעקב היה מחליט להיות צדיק בעולם הבא. ובוא נגיד שהיה מצליח, זו הייתה מטרה. אם היה מצליח, מה היה קורה? היו שניים. נכון. ואז, אבל פה אני מתחבר למה שאתה אומר. אם היו שניים, בכדי שזה מצליח, צריך אחווה. צריך אחווה. ולא הייתה אחווה. בוא נודה, יעקב לא סבל את עשיו. לא סבל אותו בגלל שהוא מבחינתו יעקב הוא מדרוב, הוא משוגע, זה כל היום הוא בשדה. מה זה הדבר הזה? כל היום הוא בעסקים. אני לא יכול מה זה הדבר הזה? מה, אנחנו לא יודעים את זה היום? מאיר, אני מסכים איתך, אני כאילו מוסיף את הנקודה הזאת. בוודאי שסוף כל סוף התכלית הוא לא בן אדם אחד. זה ציבור, 70 אומות. ברור. וכשם שפרצופיהם שונים, אז נכון. דעותיהם שונות. נכון. אבל אני אומר ככה, כדי שתהיה אחווה באמת, אחדות אמיתית, כן, בין כל ההבדלים, כל האנשים השונים והאומות והעמים השונים, וגם בתוכנו, כן. 12 שבטים, נכון. צריך שבתוך כל אחד ואחד יהיה קודם כל האיחוד הזה. נכון. זאת אומרת שנכון שתמיד יהיו אנשים שיותר נוטים לחומר, נכון. וגם לנצח, כן. ואנשים שתמיד הנטייה שלהם היא יותר לעולמות העליונים. נכון. אבל צריך שבתוך כל אחד ואחד יהיה גם הצד השני והאיחוד ביניהם. נכון. ואז כשאני מוצא את האחווה בתוכי, נכון. את האחדות בתוכי, אני יכול גם להתאחד עם השני. נכון. כאן הבעיה הייתה שיעקב, לפחות כאילו בהתחלה, היה רק רוחני, נכון. ועשיו היה רק גשמי. נכון. ואף אחד לא מצא את האח שלו בתוכו, נכון. אז מלא הם לא יכולים גם להיות נכון, אחים. נכון. יש לנו דוגמה דומה, אבל נתייחס גם לנושא האישי בנושא הזה, היום. ויש לנו גם, צריך להבין, אבל נסיים קודם כל תהליך. רבקה, כמו כל האימהות, הייתה לה קרקע. יצחק כתוב ויאהב, מלשון עתיד אגב, ויאהב זה עתיד. את יצחק, הוא מבחינה אידיאלית, יצחק בעקדה, הוא אידיאלי. הוא מצפה שהוא יכול לתקן אותו. שיהיו שניים. אגב, זאת אומרת, רק מחזק שהוא לא יד תמים, הוא ידע בדיוק, אבל הוא האמין שהוא יוכל לתקן אותו. שהוא יוכל לתקן אותו ולהביא לסיום ההיסטוריה, שהנה אברהם יצחק, עכשיו אני מוליד, עשיו ויעקב, זה ישראל. מה זה ישראל? ישראל זה העם היחיד שיכול תורה ומלכות לאחד, כמו שאתה אומר, את הגוף והנפש, בוא נדבר בלשון שלנו, את העסקים והמוסר. אין עם כזה. את הצבא והמוסר. גם בחלומות שלנו אנחנו לא מעיזים לחלום על זה. הרב נותן שיעורים בצה"ל, ואתה רואה, הוא יירה במשקפת ולא ייגע באישה שיושבת בבית יד המחבל, והוא אשתו, לא יודע, רק במחבל, והאישה לידו. אם זה היה צבא סעודיה, אין אישה, אין ילדים. גם צבא צרפתי. גם אמריקאי במיוחד. במיוחד אגב, זה הם באמת ברברים גדולים בבחינה צבאית, רק שאנחנו חושבים שהם צדיקים גדולים. הם עשיו ואדום טהור, זה אמריקה. זה אמריקה, למהדרין עם המהדרין, שלא ניכנס בהזיות גדולות התמיכתכם באיתנו, ודאי שיש נזיד עדשים מאחורי זה. זה לא צריך לחלום חלומות פז, זו דעתי. עכשיו, אבל זה נושא אחר. מה שקורה, שבעצם רבקה מציאותית אומרת ליצחק, אדוני הנכבד, זה לא יצליח עכשיו. אתה צודק, אבל עכשיו, רק יעקב יכול להצליח לסדר את החומר במוסריות. ולא להשחית את העולם ולהרוס אותו. להפוך את העולם לברברי. אומר לה יצחק, אבל מה פתאום, זה לא תפקיד, יש להם. אומר לו, רק יעקב. ולכן היא לקחה את האסטרטגיה, ולא ניכנס עם משחקי ילדים ששמה לו שיער בידיים. אני רוצה לקפוץ לים ולהיכנס לתור נושא מאוד מאוד רגיש, אבל אני ממש מתחנן, מאיר, שלא ניכנס יותר מדי, אתה תבין,
כאילו, לא נדבר יותר מדי על זה, רק תענה לי. אז לפי מה שאתה אומר ככה, רבקה הייתה הרבה יותר רלוונטית, מציאותית. היא ידעה שתשמע, אדם דתי, חרדי, שמתגייס, שהולך לעבוד, הולך לאוניברסיטה, זה מאוד מסוכן. נכון, הוא צריך קצת חיבור עם החומר, אבל בשמירה יתרה. עשיו, שמצד האידיאל הוא צודק, צריך להיכנס לתוך העניינים האלה, אבל הוא לא יצליח. הוא לא יצליח. אז אני אומר ככה, אז רבקה הייתה חרדית, והיא צדקה למעשה, ויצחק היה, כי זאת השיטה החרדית. הרי כולם מסכימים שצריכים להתפרנס, אבל בדיעבד, העיקר הוא יושב אוהלים. ויצחק היה יותר שיטת הרב קוק, לא, להיכנס, להתגייס וזה ומה. אז אני מפתיע אותך עכשיו, אז למעשה החרדים צודקים. אז אני אגיד את ההבדל. ההבדל הוא גדול. אבל בלי ביקורת. לא, בלי ביקורת. מלמעלה. אני לא מבקר אף אחד, אבל אני אומר דבר כזה, להפך. יצחק אבינו ראה שעם הדרך הזו, החרדיות, כמו שאתה קורא לה, רק בבית המדרש כישלון. לכן הוא רוצה לברך את עשיו. אבל רבקה, אבל להפך, אני אומר רבקה. אבל בשטר מי צדק? אבל רבקה היא הרב קוק, למה? למה? שניהם הם הרב קוק. אבל רבקה אומרת, או הרבי, אגב, גם הרבי מלובביץ' כל הזמן אמר לאנשים שעסקו בחומר, תמשיך לעסוק בחומר. אני צודק או לא? הוא לא אמר לו הולך לכולל, לא שמענו שהרבי... אין מושג של כולל בחב"ד. לא, נכון, אבל הרבי בוודאי שאמר ללמוד תורה, אין פה מה לשאול בכלל, אבל מינה אחרת. אבל הוא לא אמר לאיש עסקים, אז הכל תסתגר ב... ודאי שלא. זה הרבי, אז למה? ורבקה היא דומה ליצחק, אבל באופן אחר. רבקה אומרת, תסתכלו. נכון, יעקב רק בתורה זה מסוכן, כי הוא לא יתפרנס. כי הוא לא יתקן את העולם, ושיחרב העולם מצידו והוא יהיה בבבא קמא. אסון, כי התורה ניתנה לבני אדם ולא למלאכים, והתורה ניתנה בעולם הזה, אז זה לא טוב. אבל רבקה אומרת, לא, רבקה אומרת משהו אחר. רבקה אומרת, אתה צודק יצחק אידיאולוגית, אבל עכשווית מעשית, יעקב צריך להיות איש הרוחני ואיש השדה, היא לא מוותרת על השדה. נעזור לו להיות גם איש שדה. היא לא מוותרת על השדה, להפך, רבקה אומרת, רק אתה יכול לתקן את השדה. התשובה שלך היא מאוד נכונה, זה מה שציפיתי מאיר, בשביל זה אנחנו לומדים ביחד, כי אני יודע... זה תשובה דיפלומטית, לא, אתה חכם, אמיתי, אז אני רק רוצה לחזק את מה שאמרת. השאלה שלי הייתה כאילו סוג של בננה מתחת כן. למעשה אין מחלוקת ביניהם בבחינת אידיאולוגית. לא. מה שאתה אומר. לא. גם רבקה וגם יצחק יודעים שצריכים לחבר את העשייה ועם האמונה. ברור. המחלוקת הייתה מי ראוי, מי מתאים לעשות את זה. ומתי זה? כן, עשיו או יעקב. נכון. אז יצחק טעה בבחירה שלו. אני לא חושב שטעה. יצחק לא טעה. או לטווח אחורה. זה יהיה לסוף ההיסטוריה שהעמים וישראל ישתפו פעולה, אנחנו נהיה הכהנים של העולם והם יהיו המעשה של העולם. זה יגיע. כן, וגם אני יכול להגיד לך, ואתה מסתמה יודע שלפי הארי הקדוש, המשיח יהיה גלגולו של קין גם. וואלה. כן, אז זה למעשה... זה מסובך הנושא הזה של המשיח. אז הוא לא גלגול של אבל, הוא גלגול של קין. דווקא איש העשייה. זאת אומרת שהוא יצליח תפקידו להיות רוחני בעשייה. כמו דוד המלך. בעצם אני אגיד... אבל תן לי רק לחזק את מה שאתה אומר. ההוכחה שגם רבקה לא התכוונה לסגור אותו לתוך בית המדרש ולא לעסוק עם העולם הזה, שהרי היא שלחה אותו בעל כורחו לקבל את הברכות. נכון. והברכות, מה הם הברכות? בואו, כל אחד יכול לקרוא. הם דווקא קבלת כוח כדי לתקן את העולם הזה. נכון. זאת הסיבה שלמעשה היא גם כן הסכימה לשיטת יצחק. נכון. שצריכים לשלב, לחבר. נכון. רק היא הבינה יותר טוב, לפחות לעת עתה, שעכשיו מי שיכול להצליח זה רק מי שמגביר מאוד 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 את הצד הרוחני. נכון. אבל להחזיק אותו רק בצד הרוחני, ודאי שאף אחד לא הסכים. בדיוק. וזאת הסיבה שהיא אמרה, יעקב לא רצה את הברכות, הוא לא הבין, אני לא צריך את הברכות, אני לומד כל היום. מה אתה רוצים? לא, בני, לא הבנת, אני רוצה שאתה תהיה עשיו האמיתי. חזק. כן. באמת. זה נכון. עכשיו, ואז אנחנו רואים בסופו של דבר, כמו שאתה אומר, שרבקה שלחה את יעקב לפדן ארם,
לעבוד אצל מי? הנוכל הבינלאומי בעסקים מספר 1. לרשעו, חוזרים לרשעו, עשיו היה אמור ללכת לרשעים, כן, ולא עכשיו דווקא קיבלת את הברכות. נו, אז עכשיו תוכיח. לך לתקן את הרשעים, להוציא את היעלומים שם, את האנשים שלך. אפשר לומר שהיא תשלח, אם נרד היום, שהיא תיקח איזה תלמיד חכם עצום, אין מילה, להגיד מה זה יעקב, לא יודע, תגיד את זה, תלמיד חכם פנומנלי. לשלוח אותו ללבן. לשלוח אותו לוול סטריט. כן, בדיוק. ולהגיד לו... בתור המשרד הכי מושחת שיש. וול סטריט. ואיפה זה? ניו יורק שבו? בניו יורק, בבורסה שם, ולהגיד לו שיבוא לקוח אצלך, אתה תייעץ לו להשקיע אמיתי. יש כזה דבר? אין. כזה דבר. אז עכשיו חוזרים לנקודה. הואיל ואין כזה דבר, אז מה אנחנו עושים? אנחנו רוצים שאיש הרוח... כאילו שאתה אומר למישהו, תקפוץ את החמאים, ואני מבקש, כן, שלא... תצבע. לא, שלא תהיה רטוב. שלא תהיה רטוב. תיכנס לרמאים ולא תהיה רטוב. אז תתעסק עם העולם הזה ותישאר בן אדם מוסרי. עכשיו בוא נשאל שאלה פשוטה. וזה למעשה מה שיעקב הצליח אצל לבן. הוא רימה אותו מיליון פעם, והוא לא רימה אותו אפילו במחשבה פעם אחת. יעקב הצליח בעמל ובקושי רב. למה? כי רואים שעד שהמלאך, זה וישלח, לא עכשיו, לא אמר לו, קום לך, תחזור לחברון, יעקב התרגל להיות בביזנס. שם אומרים חכמים, התרגל להיות בביזנס, אמר לו, קום! שכחת שאתה איש הרוחני בתוך המעשה, אתה לא איש המעשה ברוחני, איפה אתה? יעקב, wake up, תתעורר, תחזור לחברון. אפרופו, לא לברוקלין, בוול סטריט, לא לברוקלין, למה? תחזור לחברון ותפעל מה שאתה צריך. יעקב הבין את עצמו, כמובן. עכשיו, מה קורה? ואני רוצה להגיד זה מעניין, מתי הוא אמר לו את זה? כשנולד יוסף. שהוא הסמל של החיבור. אז פה אתה הרב... סיתנו של עשיו. שהוא מצליח לעשות את מה שעשיו עושה. הוא כל כולו שקוע בתור החומר. נכון. והוא היחיד שנקרא צדיק. יפה. ואז פה, וזה קצת, לא נהיה פסימיים, אבל בוא נגיד את האמת. זה לא להיות פסימי, זה להגיד את האמת. אחד בהיסטוריה, הרב צודק, הצליח יוסף הצדיק. שהיה מלך ואיפה? במצרים. במדינה הכי מושחתת, הכי נואפת, הכי עובדת עבודה זרה, והצליח היחיד שנקרא צדיק. יסוד עולם. יסוד עולם. והוא הצליח להכניס מוסר בכלכלה. איזה כלכלה? בזה הוא סותם את הפה של עשיו, סיתנו של עשיו. תשתוק אתה כל הזמן מצדיק את עצמך. בגלל שאתה עוסק בדברים חומריים, אין לך ברירה, אתה לא יכול להיות מוסרי. תשתוק, שקרן, תראה מה שעשיתי אני. אבל אחד. כן. אבל אף על פי כן, האחד הזה הוא קיים בתוכנו. אוקיי, ודרך אגב אני רוצה פה לחזור לנושא של שניים. אגב, יש משיח בן יוסף ומשיח בן דוד, יש שניים, למה? שיהיה שם משיח בן דוד. זאת אומרת, דוד, והרב צודק, דוד שהוא הצליח לאחד בין הפוליטיקה והקודש, בניהול מדינה והתורה, הוא לא ישן, מתי ישן? חצות לילה, איך כתוב? מתי ישן דוד המלך? איך ניהל מדינה? נלחם ולמד תורה, פסק, היושב בסנהדרין? איך? אחד. ונלחם כל היום? נלחם כל היום, וילדיו מרדו בו, דוד. אחד. אבל לפניו היה יוסף. זאת אומרת, יוסף מכין את הקרקע לזה שיהיה מוסר בכלכלה. בוא נגיד כזה דבר. כמה אנחנו מכירים היום, ואני בעסקים, כמה אנחנו מכירים היום? עסקים. ארגונים שמתנהלים, שהם יכולים לקום, אותו מנכ"ל של ארגון, כל ארגון, ואותו מנכ"ל של חברה ולהגיד, כל החלטה שלקחתי במשך 20 שנה הייתה רק על פי אמות מידות מוסריות, ישראליות, תורניות. אין דבר כזה בעולם. יפה. עכשיו מה יגידו הצופים בנו? ייאוש. אז לא יצליח. זה לא יצליח שיעקב, שישראל בסופו של דבר יצא רק מיעקב ולא מעשיו ויעקב כמו שיצחק חשב, שישראל הוא הדמות שמצליחה אור לגויים. אור לגויים, ולפי הסוד לאחד את ההפכים, חסד ודין, לאחד את הכל, קושי ורוגע. אז אין, אם אין מה עושים. עסקים ואמונה, עסקים ויראת שמיים, עסקים ומוסר. נכון, ולכן ישראל הוא היחיד, וזה תפקיד יעקב, ולכן ישראל יוצא רק מיעקב, שבעצם הוא יהפוך למדינה, לעם,
שיראה לעולם שאפשר לנהל כלכלה. על ידי המודל של יוסף. כן, על ידי המודל, כלכלה, פוליטיקה, הייטק, עסקים, פרסום במוסר הלכתי. זה משימה מאוד קשה. כמה פעמים בעבודות קולגות אינטריגות, אינטריגות, והמנכ"ל ממנה את זה כי הוא חבר של הבן דוד של השכן לפני הבן דוד השני. מה, זה לא ככה? זה רק ככה. אין מקום שזה לא ככה. זה לא ככה. ובמשרד הממשלתי ממנה את זה כי אשתו של X פלוני מכירה את המנכ"ל של XY. זה מוסריות. גם בעולם התורה אתה רואה את הדברים שמקרבים את הקרובים וזה ומה, והבן של זה והאחיין של זה והגיש של זה. גם בעולם התורה. הכל. זה פרובלמטי, אבל זה מה שתורה רוצה, ואני רוצה רק לסכם הכל בנקודה. אין מוסר בעולם הזה, אין מוסר. יש מוסר רק כשנותנים שיעור של מוסר, אז זה ברוך השם יש מוסר. בשטח ואז שאנחנו גם בביתה המשפחתי, האם באמת אפשר להגיד שיש כנות בין איש ואישה? האם איש ואישה משלימים אחד את השני? גוף ונפש. נאמר, לא ניכנס עכשיו מי גוף ונפש. שניהם ביחד. האם יש כנות אמיתית? האם יש דיבור אמיתי? האם יש אימון אמיתי? האם בין הילדים להורים והפוך? כי גם תמיד חושבים הורים ילדים. האם בין הילדים וההורים? עם הבית כנסת, עם המשפחה מורחבת. להתנהל כל העולם הזה על פי מוסר? בוא נאמר ככה, ופה אני רוצה לומר את הנקודה. יש ארבע פאזות שיכולות להיות, וזה גם לדברי הרב אשכנזי. יש יעקב רג רוחני, אסון. רג רוחני, מנותק מהעולם, בודה, נזירות, קטסטרופה. ברור. כי התורה שלו לא משפיעה על העולם. נזיר נקרא חוטא, הוא צריך להביא קורבן. כי התורה שלו תשפיע על העולם ולא תהפוך את העסקים למוסריים, כי הוא הוא משאיר את העולם בידי הרשעים. בדיוק. זה חוסר אחריות. או בידי הגלגל הטבעי שלו, גם בלי רשעים. איך איש עסקים יודע שהשולחן ערוך אומר שאסור לרמות? אבל כתוב בפורש, אשר ברא אלוקים לעשות, המפרשים אומרים לתקן. חובתנו לתקן את העולם הגשמי, לא רק את הישיבה והבית הכנסת. עכשיו עשיו, רק איש גשמי, אסון. ברור. עכשיו. החיבור בין שניהם זאת הגאולה. אבל יש עוד דמות. עשיו, שבכה בפרשה. ברכיני נא אבי. בכה. חכמים אומרים, בואו נשתיך את זה בהיסטוריה. לפי אברבנאל, ישו, אותם אותיות של עשיו. ישו עשיו, לפי אברבנאל, שמביא את המקובלים, שישו גלגול עשיו. כן, זה. זאת אומרת, עשיו אדום. למעשה, עשיו אומרים שהוא גם גלגול של הנחש. נכון, נחש איש הטבעי. אז זה עשיו אדום, רומא, ורומא הכובשת, המושחתת, אבל שתיקנה את הגשמי של העולם באופן פראי, היא לקחה את הנצרות עליה. חצי תשובה. מה עשתה? עלי גפן שלה. עלי גפן, וזה הסכנה. זאת אומרת שפה אנחנו רואים דמות שלישית אפשרית, שעשיו לוקח כאילו את הקול של יעקב, אבל הוא מכניס בו את המנטליות המושחתת של הידיים שלו. זה הנצרות. ואז היא מסתגרת הנצרות הזו בכנסייה. למה? זה התוצאה. אם אתה כאילו יעקב, ואתה ממשיך להיות רק גשמי, זה הכנסייה, הפרדת דת ומדינה. ואני רוצה פה לומר, הפרדת דת ומדינה זה הגדרה נוצרית, לא יהודית. אין אצלנו הפרדת ומדינה. ברור, למרות שזאת המלחמה כאן, אבל בגלל שאנחנו... אז זה השקפת עשיו שנמצאת אצלנו. כן, השורשים של מדינת ישראל הם מהעולם המערבי לצערנו. נכון, ואז, אבל הדמות הרביעית במשוואות האלה, זה כמו שהרב אומר, יעקב מצליח להיות איש הרוח ואיש המעשה. זה ישראל. והסמל הוא יוסף כפרט. נכון, כפרט. וככלל דוד המלך. נכון. הוא משיח. נכון. משיח בן יוסף הוא תיקון הפרט, משיח בן דוד הוא תיקון הכלל. כן, ופה אני רוצה אולי להגיד נקודה אחרונה שמאוד מעניינת, כי זה הבנו שצריך שיהיה איחוד בין, בוא נאמר ככה, איך הרב משה בושקו, רבי היה אומר, ברגע שהרמטכ"ל יהיה גם רב ראשי, כמו שאתה אומר, באדם אחד, כן? זה המשיח. ברור. האם היום הרמטכ"ל יכול להיות רב ראשי או הפוך? אין סיכוי. אבל זה בדרך. יש סיפור נפלא שהולך בכיוון הזה, פעם זה היה עוד לפני המלחמה, כאילו השנייה, מלחמת עולם,
אז היה אחד פילוסוף יהודי מתבולל שנפגש עם הרב בבריסק. הם עשו סוג של הרצאה, כל אחד ניסה לשכנע שהוא צודק. אז הפילוסוף אומר, נו תראו הרמב"ם, הוא היה רופא גדול, מדען גדול, פילוסוף גדול, וגם למד תורה, אבל הוא היה רופא גדול, כן. והרב מבריסק אמר, תראו את הרמב"ם, הוא היה תלמיד חכם, גאון נדיר, וגם רופא, וגם זאת אומרת ששניהם צודקים, אבל מהו העיקר? מה העיקר? הרב צודק, העיקר זה התורה. וברוך. העיקר זה התורה, אבל התורה הזאת חייבת להיות תורם דרך ארץ, כי אם לא, גם היא פרובלמטית, כי אם היא לא יורדת לקרקע, בשביל מה היא באה לפה? הרי התורה, יש סוגיה בגמרא שדנה, לדוגמה, במקדש, הכלים של המקדש, איך היו מקדשים אותם. מה זה נוגע לי? נגיד שיש בית מקדש, ואז מה זה אומר? זאת אומרת שוב פעם, לקדש את החומר. התורה באה בכדי לתקן את העולם. זה סוד הקורבנות. זה סוד הקורבנות, זה האכילה. סוד הקורבנות. זה האכילה. זה האכילה, הבהמיות, הנפש הבהמי, הבשר. אתה מעלה אותו, מקרב אותו קורבן. מה הוא צריך את הבשר? מקרב את הבשר לקדוש ברוך הוא. כל הזמן אוכל. כן, אבל אנחנו לא מבינים את הסוד שיש בקורבנות. לא מבינים. כל התפקיד של האיש הרוחני האמיתי, הכהן, הוא דווקא לרדת למטה ולקדש את הבשר, את החומר, את החומריות. נכון. ואז דרך אגב, הרב מזכיר לי, הרבי יעקב באחסרה בספרו פיתוחי חותם, מענקי חכמי מרוקו, מקובל גדול כמובן, כל פירוש הזה רק האריזה, הוא היה אומר שיצחק אומר לעשו, שא תלייך וקשתך, קח את הכלים של הציד. הוא היה אומר, אמר לו תקדש את המעשה, זה הכלים של הציד. תקדש את המעשה, ואז הוא אומר שזה יהיה התיקון של הנחש שנכנס לגן עדן, מקומם של אדם וחווה. העולם הזה היה אמור להיות גן עדן. הנחש זה איש הצבעי, כמו שהרב אומר, זה הטבע. אז אמר לו, תקדש את הטבע, זה מה מסביר רבי יעקב באחסרה. קח את הכלים של העשייה ותקדש אותם. רצה שזה יקרה, וזה קשה מאוד. ובוא נודה. זה כל ההיסטוריה. כל ההיסטוריה שלנו. כל ההיסטוריה כאילו הולכת בנקודה הזאת. מאוד קשה. החיבור בין העולם העליון והעולם התחתון, ועד היום אנחנו רואים את כל המפלגות וכל המחלוקות וכל זה בוחר בדרך הזו וזה בדרך הזו, וקשה מאוד למצוא את האיזון הנכון. מאוד קשה, מאוד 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 קשה. וזה סוד הגאולה. זה הגאולה. שנזכה לחבר, לאזן בין הקצוות. של כל אחד ואחד, וזה לא פשוט. כי גם בתוכנו יש נחש ויש גן עדן. ברור. האם אנחנו תמיד מאחדים בין שניהם? לא. אבל אני רוצה אולי נסיים באופטימיות של התורה. בסוף זה יקרה. ברור. זאת אומרת שהאדם... כי אנחנו חייבים להאמין בביאת המשיח. חייבים בכל זאת, אבל למרות שהתהליך התחיל כבר הרבה שנים, אבל צריך לדעת שהכל תלוי ברצונו של אדם. אם אדם רוצה, בוודאי. יכול להיות יעקב. זאת הסיבה שברוך השם היה לנו כבר את יוסף, והוא למעשה משתיק את כולם. אני הצלחתי, וכיוון שאני אדם שמסופר עליו בתורה, והתורה ניתנה לכל אחד ואחד מאיתנו, כי התורה לא מכניסה סיפורים שלא שייכים לי באופן פרטי, כיוון שהתורה מדברת בשבילי על יוסף, זאת אומרת שגם אני יכול להשיג את מה שיוסף השיג. נכון, בדרך אגב, זה מה שהגמרא אומרת מסכת קידושין, שאבא צריך ללמד את בנו מקצוע, וגם לשחות, ולעלות על סוס, ככה הגמרא אומר. כן, כן, בסוף מסכת קידושין. אז מקצוע מה זה אומר? זה אומר שהאבא צריך, הרי אבא, כתוב שחייב אדם ללמד את בנו תורה, מופסק בהלכה ברמב"ם. ובכל זאת מלמד אותו גם מקצוע. אני לא רוצה להעריך יותר מדי, כי אנחנו צריכים לסיים את המפגש הנפלא הזה. אבל זה לא פשוט. אבל דרך אגב, יש רק שם חכם אחד שחולק, שאומר לא צריך ללמד אותו מקצוע, זה רבי מאיר. אבל למה רבי מאיר? כי הרי הוא בא לתקן את עשיו. רבי מאיר הוא גלגול של עשיו כידוע. אז ממילא הוא הולך בקצה השני. אני תפקיד לתקן את עשיו, אז אני אומר לו, לא מקצוע, רק לשבת וללמוד. למרות שרבי מאיר עבד. כן, כולם עבדו. אגב, יש פה פירוש פנומנלי שהרב אשכנזי הביא אותו, לדעתי על פי הסוד. כי ציד בפיו. כתוב שיצחק אהב את עשיו, כי ציד בפיו מבינים... הוא ראה את רבי מאיר. זה הארי הקדוש. זה הארי הקדוש, זאת אומרת, רבי מאיר תיקן את עשיו וזה שהכניס את תורה שבעל פה בעולם הזה. זה הארי. ציד בפיו
זה בפיו מלכות- תורה שבעל פה. מלכות פה, תורה שבעל פה. הוא קרין תיקן את ה- נעלה. הוא תיקן את המלכות. תיקן את המלכות, זאת אומרת שרבי מאיר היה לו כוח עצום, מי יכל להתמודד מול רבי מאיר במשנה? לא, אף סתם אחד. משנה זה רבי מאיר. רבו של רבי מאיר הרי למד הגמרא מאלישע. אומרת שהסיבה שלא פסקו הלכה כמוהו, לא בגלל שהוא לא היה צודק. כי לא הבינו אותו מרוב מעלתו. אז אי אפשר לפסוק הלכה אם לא מבינים את המקורות. כי הוא היה שוב פעם כמו יצחק בעתיד. כן. לימוד המשיח גם... הלכה כרבי מאיר. הלכה כרבי מאיר. כי אם סתם משנה. ואולי נסכם ברבי מאיר, כי אני אוהב מאוד רבי מאיר, אני גם עושה עידולה שלו כל שנה. ואני רוצה, באמת, צעיד בפיו, זאת אומרת, בפיו זה תורה שבעל פה. רבי מאיר היה לו את הכוח העצום, ואגב, נירון, הוא יוצא מנירון, כן? כן. והוא למד עם אלישע בן אבויה, אישיות מרתקת. זה אחד מהתנאים, כולם עבדו, כן? התנאים. גם בזה הוא תיקן את עשיו. נכון. הוא הלך לרשע, שהרשיע אלישע בן אבויה, כן, הרשיע, והוציא את הטוב שבתוכו. בדיוק זאת הייתה עבודתו של עשיו. נכון, אמורה להיות. לרשעו. לך לרשעים ותתקן אותם. נכון. וזה בדיוק מה שהוא עשה. זה רבי מאיר. הוא עשה. ויצחק ראה כי צעיד בפיו ראה שיצא דווקא מעשיו רבי מאיר, סיימנו את המעגל. רבי מאיר מתקן את העולם הזה. רק זה רק עניין של זמן. יצחק לא טעה. ויצחק, כיוון שהוא היה עולה תמימה, הוא היה למעלה מן הזמן, בשביל זה הוא ראה את העתיד כבר בהווה. נכון, ורק כשאנחנו נהיה שמחים ובריאים ובעזרת השם נצליח לשאת ולתת באמונה, לחבר נצא במסר אופטימי. את העשייה החומרית עם האמונה והיראת שמיים. שהצופים לא יחשבו שזה בלתי אפשרי, לא, זה רבי מאיר. זה אפשרי, רק אם נרצה לחבר את הכל. אמן, אמן. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. בת שלום, חודש טוב.